ברוכים הבאים לאצטדיון טדי. הפועל ירושלים מארחת את הפועל באר שבע. המטרה לנצח את המשחק, אבל לפני הכל הגישה. הגישה שלנו זה המפתח להכל. אליאל פרץ, כדור טוב עכשיו לתוך הרחבה, ועכשיו הראשון יגיע, זלטנוביץ' לא! עכשיו כן, באר שבע אחת, שוב מוקדם. אני רוצה. הנה עכשיו עוד כדור לתוך הרחבה, ופנימה! מזרחי חוגג פה 2-0. אני רוצה. קנגווה. אגבדיש סוגר, אבל קנגווה לוקח בכל זאת. הנה הרוחב שלו, וזה יהיה 3! ביטון, עוד אחד! אני רוצה. דן ביטון יוצא עכשיו לדרך. ביטון! שלושה שלו, 4-1 הפועל באר שבע. ערב חלומי למספר 10 בלבן. הקבוצה הזאת יצרה שנה שעברה 75 שערים, אנחנו שואפים לשם, אנחנו יכולים להגיע לשם ואפילו ליותר. הנה הכדור של ביטון, מסתובב, זמיר, לא! מצליח לקלוט את זה. 5-1 מנצחת הפועל באר שבע, עוד ניצחון ענק של הקבוצה הזו. אני לא רוצה להפסיק עם זה, זה מה שאני רוצה.